סיימת תיכון, עבדת בשירות לקוחות, טסת לחול, חודשיים בקטנה, חזרת, התקדמת, ועכשיו אתה מנהל מחלקה. רגע, ומה עם תואר של אוניברסיטה? לעצור הכל? ממש לא. עכשיו באוניברסיטה הפתוחה. לימודים לתואר באוניברסיטה המשתלבים במסלול ובקצב החיים שלך. האוניברסיטה הפתוחה בקרמיאל. הרבה מעבר לתואר. כוכבית 3500. להיטיב, ולכן זעמתי על כך שהוא קורא לעצמו חברתי. ואבי גבאי, שהיה שר במינויו, שבשבתו כשר לאיכות הסביבה, עשה הכל חוץ מלהתעסק באיכות הסביבה, כי בעיניו זה כנראה היה תיק שאפשר לזלזל בו, והוא היה עסוק בדיונים באוצר ובהתנגדות למתווה הגז. ולכן ביריבות הזו בין השניים, ובהינתן שאבי גבאי